i Gil. שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של השראה ימית. מה שלומכם היום הזה? היום איתי באולפן מוטי קופפר ברדיו כל חי, 92.8-93 FM בשידור חי. ופה באולפני, דברו את הבמאי שלנו, מאיר לייבוביץ', שעשה את דרכו מירושלים במשך של שעה וארבעים. חבר'ה, נמאס עם הפקקים, מה עושים? רוצים למצוא פתרונות היום, אבל לא פתרונות לפקקים, כי זה מן הסתם לא בידיים שלנו, אבל כן פתרונות לחיים. ולכן היום אנחנו נדבר על שלושה סיפורים שמשני חיים. ננסה לראות כיצד, איך אפשר לראות. את החיים טיפה אחרת. נחפש מיקוד על מה אפשר להתמקד, על דקל או על הירח. מה הכוונה? אנחנו נלמד השיעור, ננסה לראות כיצד... שזורקים לך משהו שהשקעת בו אולי עשר שנים, אולי יותר. איך אתה מגיב, מה אתה עושה ברגעים האלה, ואולי זה ניסיון חייך? אם זה יכול לשנות את החיים שלנו? והאם לא? ומה זה קשור לכל אחד מאיתנו? כל זה ועוד בתוכנית שלפנינו, אז בואו נתחיל. אז כך. לוקח אתכם אחורה, 2005 למניינם, אדם בשם סטיב ג'ובס, המנכ״ל הראשון של אפל, כאשר רשומה על, נקרא לזה היסטוריית חייו, הרבה מאוד הישגים כלכליים, עסקיים, אה, לא יודע מה, טכנולוגיים, אדם שעשה היסטוריה, שבסופו של דבר התגלה בגופו ללאף לא עם ישראל המחלה הידועה בלבלב, ושנה לאחר שהתגלתה המחלה בלבלבו. הוא מוסר שיחה, מה שאני חושב, את אחת השיחות המפורסמות ביותר בעולם, ה נקרא לזה, הפיתוח האישיות בעולם, או הקואוצ'ינג בעולם, לא משנה איך נגדיר את זה, אבל זו שיחה ששינתה חיים של הרבה מאוד אנשים, שיחה שהוא בעצם מספר על שלושה סיפורים מחייו, וננסה לראות איך אנחנו לוקחים את זה לחיים שלנו, כי אני חושב שמכל מלמדי השכלתי, אז בואו ננסה ללמוד גם מניסיון של סטיב ג'ובס. הסיפור שלו אומר, אנחנו לוקח אותם אחורה, אחורה, אחורה. כשהוא עומד שם מול סטודנטים, זה היה באוניברסיטת סטנפורד, הוא עומד מול הסטודנטים ואומר שכרגע אני הכי קרוב לתואר אקדמי, מה שראיתי אי פעם, כי אני אף פעם לא למדתי באקדמיה בצורה רצינית. Mm -hmm. אז בואו נלך אחורה, הוא אומר, כאשר הוא נולד, אימא שלו אה, לא התכוונה אה, שהוא... בקיצור, היא לא הייתה עדיין נשואה, הייתה סטודנטית, והחליטה לשלוח אותו לאימוץ. אבל אה, היא רצתה שיהיה לו עתיד טוב, אז היא... התנתה את האימוץ שלו, תבינו, אדם ששינה היסטוריה פ... טכנולוגית, היה מאומץ, בסדר? בואו, תראה, לא רק היה לו איזו ילדות חמה ואוהבת של הורים ביולוגיים, אלא היה מאומץ, אז אימא שלו החליטה שהיא מוסרת אותו לאימוץ עם תנאי אחד, שההורים שלו, המאמצים. יהיו אנשים עם תארים אקדמיים, אנשים שלמדו, אתה יודע, באקדמיה כראוי לילד כזה. וזה היה התנאי שלה. ולכן כאשר הוא נולד, מודיעים להורים שלו, המאמצים, מה זה טוב, נולד הבן. ואז הם אומרים, אה, הבן? האמת שרצינו בת. כאשר ההורים האלה המיועדים היו עורכי דין, אנשים באמת מכובדים, אבל כאשר שמעו שזה בן, הם אמרו, לא, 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 אנחנו רוצים בת. אוקיי, מה עושים עכשיו? אז עוברים לבאים בתור, ברשימה של המאמצים, והמשפחה הבאה בתור, היו זוג הורים שאין להם שום רקע אקדמי, בכלל לא למדו אפילו, האבא לא סיים תיכון, מה שנקרא, ממש, ממש לא, ופשוט מתקשרו אליהם באמצע הלילה, שלום, אתם באים, באים בתור, רוצים תינוק? הם לא חשבו פעמיים, הם לא ידעו את מי הם הולכים לגדל, מה שנקרא, תראו איזה פוטנציאל יש, של... סתם, לכל בן אדם, אנחנו לא יודעים איזה תינוק יצא, מה הולך להיות עם הילד הזה. בקיצור, לא, לא חשבו פעמיים, אמרו כן. כאשר נודע לאימו הביולוגית שהם בכלל לא, לא שלא בוגרי האוניברסיטה, אין להם שום השכלה, אתה יודע, הם עשו קצת ברמה. היא לא רצתה לחתום על, <laughs> על, על מסמכי האימוץ, רק אחרי שהם הבטיחו לה שבעזרת השם, יום אחד הוא ילך לקולג' זאת אומרת, ישלחו אותו לאקדמיה, אז היא הסכימה לחתום. תמיד, אף אחד לא חלם מה יצא עם הילד הזה, באמת אחרי כ-17 שנה הוא אומר, שלחו אותו לקולג' וההורים שלו, המאמצים, הוציאו את כל החסכונות שלהם, את כל מה שהיה להם בשביל זה, לשלוח את הבן שלהם ללמוד באקדמיה, אוקיי? Okay. והוא לא החזיק, אומר, שישה חודשים. אחרי שישה חודשים, כבר לפני, אבל הוא הרגיש, מה זה הבזבוז זמן הזה, ריבונו של עולם? כאילו, אני לומד פה דברים שלא מעניינים אותי, לא יעניינו אותי גם, אני... זה סתם, אתה יודע, תיאוריות שבתיאוריות, תכלס, מה אני עושה עם זה בחיים, אני לא רואה שזה עוזר לי. והוא החליט לקחת את גורלו בידיו, למרות שאתה יודע, בכל זאת ההורים שילמו לו על זה, ומצפים ממנו, וזה המסלול הרגיל, אם אתה רוצה להתקדם, ככה חברה החליטה, זה המוסכמות של המקום שאתה גר בו, מה אתה תעשה אחרת? והוא מחליט, כן, אני אעשה אחרת. והוא עוזב. למורת רוחם של הוריו oh. אולי, הוא נושר מהלימודים האקדמיים, אבל פה הוא אומר, זו הייתה ההחלטה אולי החכמה ביותר. שעשיתי בחיים. כי שלושה סיפורים הוא מספר, כאשר הסיפור הראשון, הכותרת שלו, זה באנגלית קוראים לזה connecting the dots, חיבור הנקודות. פירוש דבר שכל מעשה שאנחנו עושים בחיים זה מעין נקודה. וכמו שיש אצל הילדים כזה, אתה ש... לא יודע, משחק, שלא יודע איך קוראים לזה, בדיוק שכחתי כרגע, שהם מעבירים קו. בין הנקודות ואז יוצא ציור, אז אותו דבר, כל מיני אירועים בחיים שלנו הם אירוע, אירועים נקודתיים, לכאורה. בלי קשר למה שהיה או מה שיהיה. אבל בשלב מסוים, כאשר אתה תחבר את הנקודות, אתה תבין איך כל החלטה, כל בחירה, הובילה למציאות העכשווית שלך. ואם לא היית עושה את ההחלטה ההיא אז, אם לא היית עושה את המעשה ההוא אז, יכול להיות שהיית היום במקום אחר לגמרי. אבל לצורך העניין הוא מחליט לנשור, ואז כמסירות נפש, הוא לא עכשיו הולך להיות סתם איזה ברדקיסט. לא, עזבתי את המסגרת, אני אחפש לעצמי משהו רציני. ואז הוא מחליט להתמקד במשהו שהוא כן מעוניין ללמוד. והוא רואה שהיה קורס אחד באוניברסיטה של קליגרפיה. זאת אומרת, כיתוב אותיות בצורה נכונה וטובה, וזה היה משהו חדשני, הוא לא באמת ידע מה הוא יעשה עם זה בחיים. אבל זה נראה לו מאוד מאוד טוב ומאוד מאוד מתקדם, הוא החליט שהוא מתחיל ללמוד את זה, אבל כדי ללמוד את זה הוא היה צריך ממש למסור נפש עד כדי כך שהוא ישן על הרצפה בחדר של חבר שלו, כי אין לו אפשרות להיות, הוא לא אחד מהסטודנטים, הוא לא במעונות, לא כלום. הוא ישן על הרצפה, הוא מתפרנס, תבינו, כדי שלא מה לאכול, הוא מחזיר בקבוקים. אתה מכיר את הערה? 30 אגורות שמקבלים בקבוק, יופי. אז זה היה חמישה סנט, וזה מה שהוא עשה. בלי בושה, אסף בקבוקים, החזיר אותם, קיבל כמה דולרים וקנאנו לאכול. פעם בשבוע, פעם בשבוע, הייתה לו ארוחה אחת נורמלית. מה? ביום ראשון היה איזה מנזר של הארי קרישנה כאלה, כל מיני, אתה יודע, הם עופפים קצת, שהם היו מחלקים מזון בחינם ביום ראשון במנזר שלהם, וכדי להגיע לשם הוא היה צריך ברגל, כי אין לו כסף, כל מיני תחבורה ציבורית אפילו, הולך ברגל עשרה קילומטרים, כדי לכל פעם בשבוע ארוחה נורמלית. כל זה, בסדר? כדי ללמוד מה שליבו חפץ, להבדיל, כן? אבל הרעיון. זה מה שהוא לומד, הוא לא מבין בשביל מה הוא צריך את זה כרגע, אבל הוא כן מעניין אותו. וכעבור עשר שנים, שימו לב טוב, הוא וחבר מחליטים לפתוח את חברת אפל הידועה של המחשבים, של הטלפונים החכמים וכן הלאה וכן הלאה. הוא פתח אותה בגראז' של החבר שלו, של ההורים שלו, סליחה, שם הוא פתח את זה, ואז... הם בנו את מחשב המקינטוש הראשון, המק, מה שנקרא, והם הכניסו את התוכנה הזאת, את האפשרות הזאת של באמת כתיבה, וכל תוכנת הוורד. שגם אני, אני צריך, יש לי הכרת הטוב, אני משתמש בהמון, כל אחד שכותב משהו, כל הספרים היום שיוצאים בעולם נכתבים בצורה הזאת, תוכנת הוורד, וקצת גם יותר מתקדם מזה, זה מה שהם הכניסו אז למקינטוש הראשון, אחרי זה ווינדואו, uh, סליחה, מייקרוסופט קנו את זה, וככה הגיע לעולם בעצם השיטה הזאת של הקלדה, כל מה שאנחנו מכירים את זה היום, הכל תודות. לזה שהוא נשר מהאקדמיה, זה שהוא בחר ללמוד מה שהוא באמת רצה, ובסופו של דבר הוא אומר, כשאתה מסתכל לאחורנית, אתה אומר, ריבונו של עולם, תאר איך הייתי ממשיך כרגיל, אבל זה הוא לא ראה בהתחלה. לכן הוא אומר שלחבר את הנקודות אפשר רק למפרע, ולא מראש, להבדיל, אבל הפסוק אומר, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. כל אחד מאיתנו עובר מה שהוא עובר, והוא לא תמיד יודע למה הוא עובר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אבל אחרי זמן, וראית את האחוריי, תסתכל אחורה, תתראה את ההשגחה הפרטית המדהימה שאתה עברת, ופניי לא יראו, אבל לא תתחיל לאות את זה מלכתחילה. אתמול היה לנו פה בתוכנית, יש לנו הרי אורח, אחרי שהתוכנית ברד מסתיימת, בחור יקר בשם שמעון לוי. שמעון לוי, לפני כ-20 שנה, היה פיגוע בבית ישראל, כאשר מחבל מתאבד מגיע עם 35 קילוגרם חומר נפץ, ובמוצאי השבת מבצע פיגוע רצחני. של הרוגים ופצועים, שם ליד המחנה ישראל, ליד הישיבה שם, נפצעו, נהרגו. הוא היה בידיים של אמא שלו, שמעון לוי, אז שהוא היה תינוק, הוא היה בן חצי שנה, הוא הועף ומתגלגל מתחת למכונית בוערת, שמציל את חייו, היה המתנדב והיה ידוע שזקה בנצי, אז הוא היה גם במד"א, הוא מציל את חייו, יש תמונה ידועה כזה שהוא מחזיק אותו. אז לפני 20 שנה הצילו אותו. לפני כשלושה שבועות, פחות או יותר, בחור אה, יקר בשם אליהו דהן, הולך ברחוב בירושלים, ונדקע על ידי מחבל נתעב, והוא שוכב זב דם, אחרי שהמחבל דקר אותו, זה היה בשבת, בסביבות קצת לפני השעה, ארבע, ובאותה שבת, שמעון לוי יוצא מהבית, אתה יודע, אחרי ארוחת שבת, אחרי שונט, הולך עם העגלה, הוא ואשתו. ופתאום הוא שומע צעקות, הצילו, הצילו. הוא היחיד שנמצא שם. הוא רץ לעבר הצעקות, והוא רואה את הבחור אליהו דהן, דקור, שמנסה להוציא את הסכין, אתה יודע, הוא, הוא, הוא כולו זב דם, המחבל כבר ברח, והוא היחיד שנמצא שם. הוא מוריד את החליפה שלו, סוגר את הדם עד כמה שאפשר שהוא יכול לעצור סביב הסכין, לא נותן לו להוציא את הסכין, נשאר איתו עשר דקות, תבינו, זה שבת, ועד שיהיו כוחות ההצלה, כעשר דקות הוא נשאר והוא מחזק אותו שם, והוא שואל אותו, אליהו, אני אחיה, והוא אומר לו, אתה יהיה בסדר. ובשלב מסוים, ככה הוא בעצם מציל את חייו, כאשר לוקחים אותו לבית החולים, הם נפגשים לאחר מכן שניהם. ותראה איך בורא עולם לפעמים מגלגל גלגולים שלפני עשרים שנה ילד ינצל כדי להציל אחרי עשרים שנה ילד אחר, נגדיר את זה ככה. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אבל בורא עולם יש לו את החיבור, הנקודות שלו. אתה לא מבין למה אתה עובר משהו עכשיו, למה זה קורה לי? למה פיטרו אותי מהעבודה, חס ושלום, למה הוא עבר ככה, למה המחלה הזאת? אנחנו לא יודעים שום דבר. רק מה שאנחנו לא יודעים, וראית את אחוריי, יום אחד, אנחנו נסתכל אחורה. ואם זה בחיי חיותנו נהדר, ואם לא, אז אחרי 120, 100 אחוז. אתה מסתכל אחורנית ויגיד, יואו, תראה איך, איך בורא עולם ארגן את כל מה שהייתי צריך לעבור כדי לעבור את מה שצריך לעבור. אז זה הסיפור הראשון של חיבור הנקודות. הסיפור שני, הוא הגדיר אותו כסיפור על אהבה ואובדן. מה זאת אומרת? הוא באמת התחיל את החברה של אפל בגראז' של ההורים שלו. אתה יודע, בהתחלה הוא וחבר התחילו לאט-לאט, עד שתוך עשר שנים העמידו חברה, חברה, חברת אפל הידועה, שווה שני מיליארד דולר אז, בסדר? ארבעת אלפים עובדים, הצלחה כבירה תוך עשר שנים. הבחור בן שלושים, הבחור בפסגת העולם. תקשיב, מי בחור צעיר, לא למד בשום אקדמיה, שום דבר, אתה יודע. תבונה פנימית, לומד רציני, משקיע, עובד קשה, טאק, יש תוצאות. 4,000 עובדים, 2 מיליארד דולר, ואז אתה יודע, יש איזה אוויר פסגות. אלפים אוויר פסגות, הוא מתעתע. ואז מכניסים, גם הוא רוצה, איש מקצועי שיעזור לנהל את החברה, בכל זאת החברה גדלה מעל כל פרופורציה. מביאים איש מקצוע, מומחה, שיוכל לנהל את החברה ביד רמה. והביאו באמת איש מקצוע מאוד טוב. ואולי במידה מסוימת יותר מדי טוב. עד שכעבור שנתיים הוא משתלט על החברה ברמה מסוימת. וכאשר יש חילוקים, חילוקי דעות בינו לבין סטיב ג'ובס, אז פשוט הדירקטוריון מחליט להעיף את סטיב ג'ובס מהחברה שהוא פתח. אתם יכולים להבין את זה? אתה בונה חברה, אתה בונה משהו, אתה מקים ישיבה, לא יודע מה. ופתאום הגולם קם על יוצרו, הפיכה מחתרתית. מפטרים אותו! הוא אומר, הוא הרגיש שבור, רצוץ, תחשבו מה זה. זה לא פגיעה בכבוד, זה כל מה שאתה השקעת, מה ש... שאתה... החיים שלך. נמצא בבית בהרגשה ממש לא טובה, לפעמים אתה לא רצה לעזוב בכלל את עמק הסיליקון, איפה שהיה נמצא, סיליקן ואלי, מה שנקרא. כי אתה יודע, מדברים על זה, זה לא... אתה לא איזה איש פרטי, זו הרגשה מאוד נור... קשה ונוראית. הוא לא יודע מה לעשות, אבל הוא מחליט לא לוותר. והוא פותח חברה חדשה בשם נקסט. אני שקראתי את זה, אמרתי, תראה איך משמיים, מה שנקרא, שמה גרים. זאת אומרת, השמות שאדם נותן לא רק לילדים שלו כנראה, אלא גם לחברות שלו, יש לזה כנראה איזושהי משמעות. ונקסט, הכוונה, הלאה, הלאה, נקסט. אז אני אומר סתם כי כעצה טובה, אם משהו לא הלך לכם בחיים, לא משנה מה, רצית שידוך מסוים, רצית להתקבל איזו ישיבה מסוימת, לא רצו אותך, נסגר הדלת, נקסט. הלאה, הלאה, לא ניתקע. הוא פותח חברה חדשה בשם נקסט, אחרי זה את חברת פיקסאר, שזו חברת אנימציה, והחברות האלה מצליחות בקנה מידה, עד שאפל קונה את נקסט, והוא חוזר לאפל כמנהל. הוא אומר שוב פעם, עד בגלל שפוטרתי, הוא פיתח את כל העניין של האנימציה וכדומה, שהיום חברת פיקסאר זו החברה הטובה ביותר, מובילה ביותר באנימציה בכלל בעולם התקשורת. הוא אומר, זה רק היה בגלל שפיטרו אותי. אז נכון, אני קיבלתי אכזבה מאוד גדולה, אני קיבלתי סטירת לחי מאוד מכאיבה, אבל בסופו של דבר, עוד פעם, אם לא הייתי עובר את זה, לא הייתי מגיע למקום שהגעתי. ולכן אתה רואה לפעמים גם סטירת לחי, לא רק בחירות שאתה עושה, גם סטירות לחי שאתה מקבל, הוא הגדיר את זה כתרופה מרה, אבל שאין ברע. זאתי התרופה שצריך לקבל. ואפרופו תרופה. שמעתי מהרב אליעזר מסליש, ארה״ב. אימא שלו, לאול לא אף ישראל, קיבלה גם את המחלה. והגיע למצב לא פשוט בכלל, והרופא של הרב שוורץ, דוקטור שוורץ, הוא מאוד מאוד העריך את האישה הזאתי, והוא טיפל בה במסירות נפש. ובאמת, הילדים, היה להם הכרת טוב אדירה על הרופא הזה. והוא לקח את הילדים לשיחה. והוא אמר להם בתחילת הטיפולים, הוא אמר להם, תקשיבו טוב, המחלה של אימא שלכם היא מאוד... מאוד קשה. אני אומר את זה לכם. ואני אומר לכם שסטטיסטית, אנשים לא מחזיקים יותר מחצי שנה עם המחלה הזאת. זו מחלה מאוד קשה, במקום מאוד בעייתי. אני לא אגיד מה שלא אנשים, חס ושלום, אם יש להם כזה, שלא ייכנסו לאיזשהו חלישות הדעת, כי אין חשוב לא חלישות הדעת. רק אלוקים יחליט, יקיריי, אבל לא חשוב לגביהם. אמר להם הרופא, תקשיבו טוב. אמא שלכם הולכת לעבור טיפולים מאוד קשים. המחלה היא אלימה מאוד, אבל אני לא ראיתי אישה. עם כזו אמונה, עם כזו שמחה פנימית כמו אמא שלכם. אני מבקש מכם, אל תהרסו לה את זה. מה זאת אומרת לא להרוס לה את זה? אל תשברו לידה, לי אל תיבכו לידה. אני מבין שגם לכם יהיה ממש ממש קשה. אבל זוזו, זוזו, מספיק קשה לה עם עצמה. ואם היא שומרת על כזה מורל גבוה, תנו לה. כי המורל הזה, השמחת חיים הזאת, האמונה הזאת, היא הרבה יותר יעילה מכל טיפול שאני אעשה, אמר הרופא. וכך היה. הוא היה לנו מאוד לא פשוט, אבל היא ידעת, תמיד שידרנו אופטימיות, תמיד שידרנו תקווה, תמיד זרמנו את מה שהיא רק רצתה, ולכן, לא רק שהיא לא נפטרה אחרי חצי שנה, אלא שנתיים וחצי התמודדה עם המחלה בגבורה, ואחרי זה היא נפטרה. הוא אמר, כל השנתיים האלה, מעבר לחצי שנה שהיא הייתה אמורה, היה בזכות באמת האמונה והשמחה הפנימית. אבל השאלה, מה קשור לדקל, ומה קשור לירח? כל זה ועוד, אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום אנחנו מתעסקים בשלושה סיפורים שסיפר אותו אדם שם סטיב ג'ובס לשנה לאחר שהתגלתה המחלה אצלו בגופו. איזשהו, אתה יודע, יש רגעים של אמת כאלה, אתה מכיר אותם? רגעים שפתאום אדם מדבר דברים שמשמיים רוצים שהוא יגיד אותם לאנשים רבים בעולם. והשיחה הזאת פרסמה מאוד, והיא אחת השיחות המפורסמות ביותר בעולם, בכל הנושא של התפתחות אישית, נקרא לזה ככה. כאשר השיחה הזאת נעשתה בפני סטודנטים בוגרי האוניברסיטת סטנפורד, והוא בעצם מעיד על עצמו שלושה דברים, כאשר הסיפור הראשון היה סיפור, קראנו לזה, של חיבור הנקודות. אומר, אני עברתי דברים בחיים לצורך העניין הקים, אה, הוא לא למד אף פעם באקדמיה, הוא עוזב את האקדמיה, הוא לומד לבד. מה זה לבד? לוקח קורס, שהוא מרגיש שזה מה שיכול לעזור לו, והקורס הזה בשלב מסוים, אחרי עשר שנים בלבד, בעצם מתברר שבאמת הקורס הזה שינה לו את החיים, ומן הסתם גם לנו, אה, עם המצאות שהומצאו בעקבות האפשרות של תוכנת הוורד והמחשבים האישיים, שכל המהפכה הזאת היא רשומה על שמו של האדם הזה, וממילא הנקודה הזאת לא הייתה מתאפשרת אם לא היה עוזב. ואם הוא לא היה, כביכול, נקרא זה מתפטר, למרות שהיינו חושבים שמה אתה עושה? תלך כמו כולם, אתה יודע, יש דרך, יש... יש היגיון, יש היגיון, אתה יודע. אז ההיגיון הזה הוא יפה, אבל לפעמים משהו בפנים צועק לך לעשות טיפה אחרת, ואם הקדוש ברוך הוא ירצה, אז באמת זה יהיה השקעה נכונה, כי אז זורעים בדמעה יום אחד, בעזרת השם ברינה יקצורו, וככה אמרנו, מסירות, ממש נפש, ישן על הרצפה, מחזיר בקבוקים וככה הוא מתפרנס, אוכל פעם ושבע ארוחה נורמלית, אתה אומר, נו באמת, מה זה הדבר הזה? אבל אתה רואה שבסופו של דבר, כנראה בכל שטחי החיים. שאם אדם רוצה להגיע למשהו, הוא חייב למסור נפש. הוא חייב למסור נפש, לפחות בהתחלה, זה יהיה המבחן. האם אתה רציני או לא, האם אתה באמת רוצה את זה או לא, כי אנשים רוצים משהו, אבל לא את המחיר. הייתה פעם איזו אישה אחת. נכנסה לגלריה של ציורים. אמרה אמן שמה, שלום, נמצא איזה ציור שמן, משהו? הוא אמר, לקחי את זה. אמרתי לו, לא, זה יקר מדי, יש לך משהו יותר זול? הוא אמר, לקחי את זה אולי, שני. הוא אמר, לא, זה גם יקר, יש לך משהו יותר זול? אז קחי את זה הקטן, נו. לא, משהו יותר זול היא אומרת לו. אבל יותר זול, לכי למכולת, קחי קופסת סרדינים, גברת! בסדר? אם אתה רוצה משהו בשמן, אז קח משהו עם צרדינים, אל תבלי את הראש. לפעמים אנחנו רוצים משהו, אבל לא מוכנים <laughs> לשלם את המחיר. וכדי להצליח בחיים, בכל תחום צריך לשלם את המחיר. ואז הסיפור השני היה סיפור של אהבה ואובדן. זאת אומרת, אהבה, הכוונה היא איזשהו משהו שהוא משקיע בו. הוא בונה חברה, אפל, תוך באמת זמן קצר, עשר שנים החברה הזאת נוסקת לשמיים. הצלחה מטאורית, כלכלית, עסקית, אישית, זהו. אבל לפסגת חייו. אבל ככה זה כנראה משמיים, כאשר אדם מגיע לפסגה, אה, לפעמים אה, הוא מקבל מבחן וזרקו אותו מהעבודה, מהחברה שהוא הקים אותה, בסדר? ואז הוא פותח חברה נוספת, אתה רואה, הוא לא נכנס לדיכאון, אה, לפחות אה, זמנית אולי כן, אבל לא לאחר מכן. אוסף את עצמו, פותח חברה, שהחברה הזאת, היא, שוב פעם, בשלב מסוים, מקנה לו שם עולמי, וכל זה הוא מודה לזה שפיטרו אותו מחורנית, ואז אמרנו, הפסוק להבדיל, אבל ראית את אחוריי ופניי לא יראו, אתה לא מבין למה הקדוש ברוך הוא עושה לך מה שהוא עושה לך עכשיו, למה אני צריך לעבור את זה, ריבונו לא שלם איפה ההיגיון? יש היגיון מאחורי זה, אנחנו מאמינים באמונה שלמה, בהשגחה פרטית, שאלוקים יודע בדיוק מה שאנחנו רוצים, ואז סיפרנו על שמעון לוי, אותו בחור יקר, כעבור 20 שנה מציל מישהו אחר מפיגוע, סגירת מעגל, תראו איך בורא עולם מסמן פה משהו, מי יודע למה אנחנו עוברים מה שאנחנו עוברים. והדבר האחרון הוא הנקודה הזאת של... בואו נשאר אופטימיים. כשאומרים בואו נשאר אופטימיים, פירוש דבר, שמעתי את זה מפסיכולוגית בשם טליה אה... לוי טיטון. היא סיפרה שהיא... כשנולדו כשנו... לה תאומות שלה, במקום לפתוח את העיניים בחדר לידה, היא פותחת את העיניים בחדר טיפול נמרץ. כאשר מתברר שמשהו הסתבך שם עם הלב, והיא נמצאת בין חיים למוות, ואז היא מחליטה החלטה, אני בעזרת השם יוצאת מפה בחיים. אתה יכול להחליט מה שאתה רוצה, אבל מה הכוונה? והיא החליטה, תקשיבו טוב, היא נזכרה שלפני הרבה מאוד שנים, כאשר הייתה בת 24, בוגרת תואר שני לפסיכולוגיה, היא בין השנים, השנה הראשונה לשנייה, היא טסה קצת לתאילנד, ושם, כיוון שאם אתה לא יודע מה אתה אוכל ואיפה אתה אוכל, גם אם זה אולי חצי כשר, לא כשר, צריך לבדוק את הדברים האלה, נתנו לה לאכול חביתת פטריות. חביתת פטריות... יש מקומות שהפטריות הן לא בדיוק פטריות אה, שמפיניון בהכשר הבד"ץ. יש גם פטריות שגורמות לך לחשוב שאתה ברווז, בסדר? <laughs> אז לא, <laughs> אני מקצין, אבל יש כאלה דברים שמרחם. וזה מה שקרה לה. פתאום, תבינו, אדם, לפעמים אנשים תמימים, נופלים לכל מיני מקומות שהם לא מבינים איך נמצא, ו... קיבלה התקף חרדה, היא הרגישה שהיא יוצאת מהמקום הזה והיא הולכת שם ומולה עמד דקל, עץ דקל שחור כהה, וזה היום של ירח מלא, אז הכל חשוך, והיא הרגישה כאילו כל החרדות שבעולם, מרק מה שרק תבחרו. נכנסים אליה כאילו, ווו, והיא טובעת במעין ביצת חרדות. לא, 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 לא. היא רואה את הדקל, כאילו בתוך הדקל. בלו, כל הדברים הכי מפחידים. בקיצור, הזיות. היום היא מבינה שזה התקף חרדה, אבל באותו רגע אתה מרגיש חוסר אונים נורא. אימא, אימא, אימא. מה אני עושה? מה אני עושה? אבל בכל מצב וזה תנסו להבחין בזה, יש לנו בעצם מעין קצת פיצול אישיות. יש לנו את החלק שחווה את החוויה, ויש עוד חלק, שאם נשים לב, הוא גם קיים, חלק בעצם שהוא כאילו צופה בנו מהצד. לא משהו מיסטי, איזה יצור. אנחנו. יש לנו איזה חלק, שאנחנו מסתכלים על עצמנו, אתה יכול להגיד לעצמך, מה אתה עושה כאילו? מה אתה ילד קטן? תתגבר. זאת אומרת, יש לנו איזה חלק שצופה מהצד, וזה בדרך כלל החלק הבוגר יותר. היציב יותר, השפוי יותר, לא יודעת אם אנחנו רוצים להקשיב לו, לא יודעת אם אנחנו מסכימים להקשיב לו, אבל נשמע בעצתו, נקרא לזה החלק הרוחני שבאדם מצידי, אז אולי ינחה אותנו בצד נכונה, ואותו, כביכול זה היא, אבל היא אומרת לעצמה, טליה, תפסיקי להסתכל על הדקל, מה שנקרא, תפסיקי להסתכל על החרדות, את הת... הטובעת שמה, תסיכי את הדעת, תתמקדי בירח, במשהו טוב, משהו מאיר, תתמקדי באור, אל תתמקדי בחושך. והיא אומרת, באותו רגע היא החליטה שהיא עושה את זה, שוב, במערבולת רגשית כזאת, כי זה פער, זה חוסר אונים, זה רגישה שהחרדות משתלטות על האמא, אמא, מה אני עושה? לחפש להתמקד במשהו טוב. וכל פעם שהחרדה קופצת, הופה, אני מתמקד במשהו טוב, לא להישאב לרע, אלא להתמקד בטוב. וזה מה שהיא עשתה. ואז היא נזכרה בזה, בטיפול נמרץ, והיא מחליטה, עם כל הבלאגן סביבי, אני מחפשת משהו טוב להתמקד בו. וזה היה שתי התאומות שנולדו לה, אני בעזרת השם הולכת לגדל אותם. אני בעזרת השם, היא רואה בתמונות בעיני רוחה, שהכל יהיה בסדר, והיא, לא יודע מה, שהיא תרקוד איתם בחתונה שלהם אצלי. זה נתן לה, לא יודע מה יהיה בסוף, אם זה. זה יתגשם, לא יתגשם, אבל בוודאי באותו רגע, זה משפר את המצב רוח. וזה מה אנחנו צריכים. לא משנה באיזה מצב אתה נמצא, תתמקד בטוב, תחפשו טוב סביבכם מיד, מיד תחפש טוב סביבכם, ולהתמקד בזה. בסדר? זה הסיפור השני של אהבה ואובדן. והסיפור האחרון שהוא סיפר, היה סיפור בעצם על מוות, לא על אף אחד מישראל, ואולי שמעתם את זה כבר ממני, אני... זה אחד הציטוטים שגם נחקקו בזיכרוני. הוא אמר שהוא ראה ספר בגיל 17. שאיננו זוכר אפילו את שמו של הספר, אבל הציטוט אחד תפס את ליבו לאורך 33 שנה. הציטוט הזה היה, חיה כל יום כאילו הוא יומך האחרון, כי יבוא יום ותהיה צודק. הכוונה הייתה, שאתה יודע, חיים זה מתנה. ואני מאחל לכולנו, אריכו את הימים ושנים עד מאה ועשרים בעזרת השם. אבל תיאורטית, אומר, מאותו יום הייתי מסתכל כל ערב או בוקר, מה שלפעמים מתחלף, במראה, ושואל את עצמי, סטיב, אם זה היה היום האחרון בחייך, האם היית מתנהג באותה צורה כמו שהתנהגת היום, או אחרת? ואם התשובה הייתה, לא, לא התנהגתי כמו, או לא, רצ, לא עשיתי מעשים שאני לא הייתי רוצה, אם התשובה הייתה לא לאורך זמן, הבנתי שצריך לשנות משהו. הוא אמר, כל המושג של גאווה, כל, מו, כל המושג של תחרות או קנטרנות, הוא עשה לי ככה, הוא לקח לי ככה. ברגע שאתה חושב, כאילו, מה, מה אתה עושה? הרי אתה רואה שאנשים לקראת סוף ימיהם, וזה ויהי רצון שזה יהיה אחרי, לקראת 120, אבל אתה רואה שגם אנשים, הוא נפטר בגיל 56, גם אם זה בגיל צעיר יותר, פתאום, אתה יודע, אדם מתפכח. אדם מתחיל לראות את העולם אחרת. אז כל אחד מאיתנו לא צריך לחכות לרגע הזה. בואו נעשה את החשבון נפש שלנו, כל אחד עם עצמו, מה אני עושה עם החיים שלי, איך אני מתנהג כלפי עצמי, כלפי המשפחה שלי, כלפי הערכים שאני מאמין בהם, מה באמת חשוב בחיים, מה אני אקח איתי אחרי 120, אם זה לפני כן, אז לפני כן, מה אתה לוקח איתך? הרי אתה לא תיקח לא כסף, לא תארים, לא כבוד, רק תורה ומעשים טובים, אז כמה במשך היום אני משקיע בדברים המהותיים האלה, שכל אחד מאיתנו עושה את החשבון נפש שלו, אני אומר את זה לעצמי, לא אליכם. וזו העבודה שכל אחד מאיתנו איתה צריך לצאת לדרך. בפרשת חיי שרה, שרה אימנו, כמו אברהם אבינו, באה בימים, כל ימי השבים, דיברנו על זה אתמול, ניצלה את כל הימים שלה, ולדעת שלפעמים מגיע רגע של ניסיון. שהשבת היא איזה מיזוג שעברו איזו תקופה מאוד קשה, שאמרה שמה, ש... סיפור שמה שחיזק אותם, היה סיפור שהבעל סיפר, הוא רואה את זה, אחד עלוני השבת, מזמן, לא יודע. עכשיו, מי שמכיר את הסיפור הזה, אם אתם אולי אחד מהצופים או המאזינים, מכיר את הסיפור אישית, אני אשמח שתיצרו איתנו קשר, כי אני אוהב תמיד לשמוע את זה במקור הראשוני. אבל הסיפור היה על רבב החדר, באחד מהחדרים של גור, כן, שחזית את גור. באמצע שיעור, הרבה עוצר את השיעור, אז הוא היה לפני דנת פלאפונים, הוא הולך לחדר של הרבז ומרים טלפון הביתה. במקרה או לא במקרה, המנהל של התלמוד תורה היה שם. עכשיו, לא משהו רע, אבל הוא רואה את הרבה, באמצע השיעור, מתקשר הביתה, כאילו, אתה יודע, הוא מקשיב, לא... אתה יודע, הוא אומר, הוא שומע את הרבה, מתקשר, אשתו עונה, אומר לה, מה, מה נשמע? סידרת את הארון של היום, אז... את, את ראית אולי את החליפה הישנה שהייתה לי שם? היה לי כזה חליפה ישנה. הוא אומר לו, כן. הוא אומר, את נגעת בה? הוא אומר, כן, זרקתי אותה. הוא שואל, לאן זרקת אותה? אז אמרתי לו, לא לפח. אז אומרת, לי טובה, אכפת ללכת לפח, להוציא אותה משם, כי יש לי משהו חשוב שם? אמרת, לא, זרקתי את זה כבר, כאילו, רוקנתי את הפח. אז זה בצפרדע, בחוץ. אז הוא אם לא אכפת לך, תלכי לצפרדע, תנרצי אותי, אם את יכולה להוציא את החליפה משם? אמרתי לא, המשאית של הזבל כבר... לקחה את הצפרדע, את זה. אוקיי, טוב, לא נורא. יופי, אז שיהיה מקסים להתראות. והוא מנתק את סליחה שאני שואל, אני לא רוצה להיות חטטן, מה שנקרא, או אולי הוא כן רוצה, אבל לא יודע. הוא שואל אותו רק שאלה אחת, כאילו, אתה יודע, מה, מה היה הטלפון הבהול הזה באמצע השיעור, אתה יודע? ואז הוא אומר, אני ממש מצטער, פשוט היה קשה לי להמשיך את השיעור, כי זה מאוד תפס לי את המחשבה. כשאני התחתנתי, אני רציתי לחסוך. עכשיו, לא יודע, שמענו פעם סיפורים שאנשים היו שמים מתחת לבלעת אבל היום בבל... איזה טרטרים בלעת? אז רציתי לחסוך. ואני כל פעם הייתי עושה לעצמי מעין קופת חיסכון, בתוך חליפה מעיל כזה, די ישן שלי, שאני לא, לא משתמש בו, אבל יש לו כיסים כאלה גדולים, ואני, היה לי מעטפה שם, הייתי נוכל כמה מעטפות אפילו, שהייתי שם שם כל פעם, פה עשרה שקלים, פה עשרים שקלים, פה מאה, פה מאתיים, כחיסכון לילדים שלי בעזרת השם. וחסכתי סך הכל ארבעים אלף שקל. היום בבוקר, אשתי התקשרה אליי ככה, אמרה לי, אתה יודע, אתה יודע, היום אני מסדרת את הארון שלך, די, הגיע הזמן לעשות קצת סדר, דברים שלא צריך, לא צריך, דברים לא שצריך, צריך. אנשים עושות את זה מדי פעם. אנחנו, הגברים, אוהבים לשמור. מה, למה לזרוק? אולי נצטרך את זה פעם, אולי אני נצבעת הבית? לא יודע, צריך מכנסיים. בקיצור, באמצע השיעור, פתאום אני קולט, רגע, הארון שלי? רגע, יש לי את החליפה, ש... והיא לא יודעת על החסכונות, זה יפתיע אותה. אז הייתי חייב להתקשר אליה אז אמר לי שהיא זרקה את זה לפח, מה אתם רוצים מהפח, מה זרקתי את זה לצפרדע, מה אתם רוצים מהצפרדע? אמרה, הוגנו את הצפרדע. אמרה לו המנהל, אז הלכו 40,000 שקל? לו, כן, הלכו 40,000 שקל, מה אני יכול לעשות? אמרו לו, המנהל, כאילו, מה זה, מה אני יכול לעשות? כאילו, בוא אם זה הייתי אני, הייתי צעק על אשתי, למה את עושה? כאילו, למה לא לי? מה, עם חצופה? לא יודע מה, חס ושלום, אבל איך אתה לוקח את זה שוויון נפש, אתה והזוג הזה סיפר שהתחילה התמודדות מאוד קשה, אבל לא משנה מה, הסיפור הזה כל כך חיזק אותם, שהרי בזה אמר למנהל, תדע לך, המעשה כבר נעשה, אני לא יכול להחזיר את הגלגל אחורה. מי יודע אם לעת הזאת הגעת למלכות, כמו שאמר מרדכי לאסתר, לא קשור לפורים עכשיו, אבל לרעיון, מי יודע? אולי כל הסיבה שבאתי לעולם זה לעמוד... בניסיון הזה. כל הסיבה אולי שאברהם אבינו הגיע לעמוד בעקדה, לצורך העניין, כל אחד מאיתנו יש לו אולי רגע כזה בחיים. וכיוון שאנחנו לא יודעים מה זה הרגע הזה, אולי זה הרגע שאנחנו נמצאים בו עכשיו? אולי הקושי שיש לך עכשיו, הקושי שלך עכשיו, אתה אין לך כוח ובא לך לברוח, אתה רוצה להרים ידיים, אתה רוצה לחתוך. מי יודע אם לעת הזאת הגעת למלכות? הרבי אמר למנהל, מי יודע, אולי בשביל זה הגעתי לעולם, אז אני אתעצבן עכשיו? יש לי עכשיו שתי אופציות, שתי אופציות בלבד. או שאני אתעצבן, או שאני אכעס, ואז אני בעצם הפסדתי, נכשלתי במבחן, או שאני אעמוד במבחן בכבוד. שימו לב טוב, ברוב המקרים, כאשר אנחנו מדברים על אחרי, לפני, בואו נחשוב מה לעשות, בואו נתכנן, בואו נתכונן, בואו נשב ונדבר על זה, אבל כאשר מדברים על משהו שכבר קרה. ורוב העצבים שלנו זה על משהו שכבר קרה. הקרה לא כמו שרצינו, לא כמו שתכננו. תכניסו לעצמכם לראש, ואני אומר את זה גם לעצמי, מי יודע. אם הניסיון הזה שבורא עולם מזמן לנו כרגע, זה הניסיון של חיינו. כל החיים, עד עכשיו, רק כדי להגיע לרגע הזה. והרב, אמרתי את זה כבר כמה פעמים בחיים, בסדר? תגידו את זה כל פעם, כי אנחנו לא יודעים מתי באמת הרגע הנכון של המבחן. אז לכן, זו העבודה שלנו היום, מכיריי, להבין שיש תסריט לחיים של כל אחד מאיתנו. זה ספר תולדות אדם. לא יודע אם אנחנו מבינים למה הקדוש ברוך הוא עושה, איך הוא עושה. אבל הכל בהשגחה פרטית, כל אחד מאיתנו הורד לעולם, לתפקידו, לשליחותו, בהתאם לתפקיד, בהתאם לשליחות, בורא עולם מצייד אותנו בדיוק בכלים שאנחנו צריכים. זהו, כמו שאומר הרב דסלר, מזלו של האדם. הקדוש ברוך הוא נתן לכל לכם אחד מאיתנו כלים. כלים זה ההורים שלנו, זה המנת המשכל שלנו, זה המקומות שאנחנו לומדים בו, זה לא משנה, לא משנה מה, זה, זה מה שקיבלנו, זה כלים. מה נעשה עם הכלים האלה? זו העבודה של כל אחד ואחת מאיתנו. יש לך עכשיו פלייר, יש לך פטיש, יש לך איזמל, יש שכה... לך לא יודע מה, כל הדברים האלה. מה אתה תעשה איתם? אחד יבנה בית כנסת, השני, לא יודע מה, יעשה דברים אחרים פחות טובים. הכלים אותם כלים. מה אני אעשה איתם? זו הבחירה שלי. ופה זה המבחן של כל אחד ואחת מאיתנו. לכן בפרשאות של השבוע... סביב כל האבות הקדושים, כל הזמן ניסיונות. אם זה אברהם, פרשה של השבוע שעבר, אם זה שרה שנפטרה בגלל העקדה, או אנחנו יודעים שתזמנו את זה לעקדה, אליעזר שרוצה שהבת שלו תתחתן עם אברהם, עם יצחק אבינו, וזה לא קורה. ניסיונות על גבי ניסיונות. אבל אמרנו את זה, זה ההורמון גדילה היחיד. גידולין אחר גידולין של המדרש, ניסיונות אחר ניסיונות. לא להישבר, לזכור בעזרת השם שיש חיבור לכל הנקודות. לדעת שנקסט, הלאה, ללמוד מהטעויות, בסופו של דבר, אם זה היום האחרון, ירצה שנה, ענה ו יום האחרון, מה היינו עושים? עד כאן להיום, תודה רבה למוטי קופר, טכנאי. מאיר לייבוביץ' של הדיגיטל, נתראה להשתמע בעזרת השם, תוכנית הבאה, כל טוב להתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי בר ברוך סוויסה. במסדרות, אבא שלו... פתוח רגל בגלל סרטן, אתה יודע, קסאמים, חושב חיים בתופת נוראית. אמא שלו, איך שהוא נולד, התעברה, אח שלו בשלב מסוים הוא נכנס לכלא. קיצור, חיים לא פשוטים. מה אני עושה עם החיים האלה, אבל? האם אני נשאב לאיזושהי מסכנות או קורבנות, או שאני לוקח את עצמי בידיים ואני מגיע? כמה, כמה שיותר רחוק שאני יכול. בוא נשמע את זמנו, בר? בוקר טוב, מה שלומך? היי, בוקר טוב, נהדר, מה איתך? מעולה. תספר קצת עליך. שם. אז uh, באמת, uh, אני בן 21, משדרות, כמו שאמרת, אימא שלי התעברה בלידה שלי. Mm. אחרי ניתוחים והכול, קיבלה 5% ראייה. מדבר טיפה על אבא שלי. הוא נולד, uh, כאילו, נולד במהלך uh, בגרותו, קיבל סרטן העצמות. והיה צריך לקטוע את הרגל. אז okay. מגיל צעיר הוא היה צריך להתמודד עם נכות. אתה קרא בבית שאבא נכה, אימא, גרועה. שאבא נכה, אמא נכה, כן. בית מאוד טוב, שתמיד קידם אותנו להצטיינות. אוקיי. כלומר היינו מתחרים בבית, מי יכול ללמוד יותר, מי עושה יותר, תמיד. ועם ההמשך, בתקופת 2006-2007, אבא שלי נפגע מקסאם. וואו. Uh, פגיעה שבאמת uh, שיתקה אותו חצי גוף תחתון והושיבה אותו על כיסא גלגלים. בן ש... כמה היית אז? הייתי בן שש והייתי בכל הסיפור הזה, ראיתי אותו, וואו. הייתי איתו. וואו. אתה לא נפגעת? אני לא. כאילו, וזה תמיד היה דגש בבית של לממש את עצמך. כאילו, יש לך שתי הורים נכים, זה לא תירוץ ללא להצליח, לא לעבוד כזה, הכל. Uh זאת אומרת, אל תרחם על עצמך. בדיוק, אם זה... כאילו, תתנדב. אם אתה, אין לך מה לעשות, לך, לך תעשה משהו עם עצמך. Mm -hmm, תעזור באיזשהו מקום, תלמד חברים, אז... וואו. מקום מאוד uh, נפלא. מדהים. כן, uh, ובאמת כאילו, בהמשך החיים אח שלי באמת נכנס לכלא, ואני אישית נכנסתי... למצב מאוד קשה, כי... מה זה אח הגדול? אחי הגדול, בדיוק. מישהו שהייתי כל הזמן מתחרה בו, אם אתה או. למדת את זה, אני אעשה אפילו יותר. אוקיי. Okay. והיה לי קושי מאוד גדול. והגעתי באמת למועדון נוער שנקרא שדרו, כדי לטפל. בשנה הראשונה הייתי שם, למדתי לנגן בגיטרה, אחרי זה התחלתי להתנדב. מה העולם של המועדון הזה? לטפל בנוער, נוער שוליים What? ונוער שמתקשר ביומיום בעזרת מוזיקה. אוקיי. Okay. אז התחלתי בתור נוער מתנדב, התחלתי לתקן מחשב פה, מחשב שם, mm. ואז לאט לאט אה, הפכתי להיות אה, מתנדב שם. מיד אחרי זה הגיע תואר קטע... כמו המחשבים כאילו? לא רק בתחום mm. המחשבים, גם בתחום המוזיקה והכל. לאט לאט צו ראשון מגיע, נער, חדור, מוטיבציה, ואני ידעתי שאני רוצה להגיע ולעשות שירות משמעותי, mm -hmm. והגעתי לחיל התקשוב וההגנה בסבר בתור מפעיל תקשוב מבצעי. Okay. תוך כדי עברתי מיונים לבסמך מסלול אלפא, שזה מקום מדהים, אני <laughs> כאילו עף עליו. אוקיי. Okay. מה אתה רוצה <laughs> לשמוע? והתפקיד הקודם שלי היה מדריך ניצנים. Mm. כלומר, ניצנים זה תוכנית אזרחית שבאה לפריפריה, לעזור לנוער להשתלב בתוך הצבא ובחיי היומיום שלהם לעולם ההייטק. כי זה שער לעולם הטכנולוגי ממש. ומן הסתם זה ילדים שהם לא מכירים כל כך את העולם הזה, נכון? בדיוק, ואני נגיד מאוד מרגיש אותו דבר, כדי ללמוד לתכנת או להצליח להתעסק במחשבים, הייתי צריך באמת לרוץ ממקום למקום. מה זאת אומרת לרוץ ממקום למקום? בבית, אם הייתי רוצה מחשב, הייתי צריך ללכת לספרייה, אם הייתי... עד שהצלחנו לבנות מחשב בבית. זה לא הולך בקלות. בדיוק, למשל, אני בניתי את המחשב שלי בבית. כן, כדי להצליח ללמוד לתכנת בו. בלי ידע, יותר יודע מוקדם, לא למדת. בלי, זה הכל מי התנדבויות שהייתי צריך ללכת אליהן, באמת בשביל להצליח בכלל שיהיה לי מחשב בבית. מדהים. עם מורים שמאוד תמכו. אבל יש לך כאילו אינטואיציה, אתה... וסתם הרבה פעמים אתה לא מצליח גם, נכון? מה עושים שלא מצליחים? אתה יודע, למה אתה לא... תהיה, ישנה, עזוב אותך, לא בשבילי. אנחנו תמיד יש נקודה בלב שאומר, תשחרר, מה אתה צריך את זה? Okay. מה אתה צריך? אבל אם אתה עוצר את עצמך, מסתכל לבפנים, וכאילו, okay. אומר לעצמי, אני יכול, כאילו, okay. יש אנשים שקשה להם יותר, okay. מי אני שאני אזלזל בעצמי, ומנסה okay. לעצור ולחשוב על דרכים חדשות, P'sh. אתה תצליח. אוקיי, okay, זאת אומרת, לא oh. לתפוח לא, לא, oh. את ראש בקיר, תחפש דרכים אחרות, אבל יש דרך. תמיד oh. יש דרך. וואו. אוקיי, okay. כשדלת נסגרת, חלון נפתח. חמוד. יפה. אז uh, באמת כל הסיפור הזה, הגעתי לניצנים, uh, והגעתי לבסיס מטורף, uh, עשייה שבחיים לא יצא לי להיכנס אליה, mm -hmm. התנדבות ברמה כל כך גדולה, ללמד uh, נוער בכיתות ט', מה זה מדעי המחשב, לעזור להם להבין, כאילו... היום מחשבים זה מקצוע, כי מדעי המחשב זה מקצוע מאוד חשוב. כל מקום שאני אלך אליו, יש היום טלפונים, יש מחשבים, וזה הדרך היום. ואתה בעצם כמורה? מה התפקיד שלך? אז כן, מלמדים כיתות ט', אוקיי? מדעי המחשב, ובאמת עושים להם סדנאות כיפיות. אותי הביאו לפתח סדנת רחפנים. וואו. שפשוט אתה רושם קוד במחשב, ואחרי זה אתה משתלט עם הטלפון שלך על רחפן, ומטיס אותו. וזה הדרך הכי מטורפת ללמוד. מעניין. אז זה uh, פשוט חווייתי. כאילו, אז גם אתה לא למד את זה, אתה מאתגר את mm -hmm. עצמך, אתה לומד את זה תוך כדי הליכה, מה שנקרא. את, כן, וכאילו, מה שמיוחד בתפקיד הזה, וזה מה שאני חושב שמיוחד בסמך ובסלול אלפא, זה שאתה לא... מה זה בסמך? בסמך זה הבסיס שלי. זה באמת uh, הבית ספר, כאילו, זה מקום שבו... מלמדים את כל החיילים בצה"ל שבאים להתמען אליו, איך אה, להיות תוכניתנים, איך mm. להיות מגני סייבר. Okay. זה בסיס הכשרה. Mm -hmm. אה, שנייה. אה, אז זה באמת מקום אה, מדהים כזה, שהעשייה בו היא מטורפת. Okay. תחשוב על זה. אה, תראה לי עוד מקום שאתה צריך אה, לפתח את הסביבה שלך בשביל להצליח לצמוח. Mm -hmm. אז זה האווירה שיש בבסמאפ, מי שנותן מעצמו מקבל. מעניין. וביחד עם לתרום לסביבה, וביחד, כאילו, עם כל מה שרץ שם, שזה אחד המקומות הכי חשובים בעיניי בצבא, כי אני רואה מה, מה הוא עושה. Okay. מה הכוונה? אה. זה באמת שער לעולם, כאילו, דבר ראשון, מבחינה טכנולוגית, זה נותן לך פור מדהים. <אח> מבחינה התנדבותית, מבחינת פיתוח אישי. אין הרבה מקומות כאלה בעיניי. הבנתי. עכשיו, אתה קיבלת גם מצטיין, נכון? בשנת 2020? כן, לא קיבלתי מצטיין ביום העצמאות. וואו. מה זאת אומרת מצטיין על מה? על הפעילות שעשיתי במהלך השנה, וואו. בצוות, ועכשיו שם. אני נגיד בתפקיד חדש, בתוך הבסיס. אני אחראי שם על כל המגמת תכנות והנדסה, במדור אצלנו. אוקיי. כלומר, להריץ את כל הקורסים, ולבדוק איך הם עובדים, והרבה אחריות. מדהים. ו... כן, זה... מה הכי קשה? עומס. עומס? כן, כי מצד אחד, את, אני, אני בן 21, אני עוד צעיר, mm -hmm. רוצה קצת לעזור להורים, רוצה להיות בבית. מה שלום ההורים <laughs> גיימב, היום? ההורים גאים בך היום? גאים מאוד. Mm -hmm. אבא מת על התוכנית. אוקיי. Okay. <laughs> uh, כן, ואימא גם תומכת ועוזרת, ו... מדהים. הורים מיוחדים, כן. וואו, מה השיבות שלך לעתיד? <laughs> אני מאוד רוצה, כשאני הגדול, לעבוד בעולם התוכנה. Mm -hmm. ובאמת לפתח שתלים או לעבוד ברובוטיקה. וואו, אוקיי. משהו שאני אוכל לעזור איתו אחרי זה. Mm -hmm. הבנתי. כי זה חשוב לי, לעזור לאחר תמיד. מדהים. עכשיו, אם אתה חוזר לבר הצעיר, אתה יודע, שגדל במצב לא הכי אופטימלי. זאת אומרת, אם אני מאשב אותך ל... Mm -hmm. אדם שגדל במשפחה רגילה, לא יודע מה, צפון תל אביב, סתם אומר שיש לו את כל האפשרויות, את ההורים תומכים, ויש לו את כל האפשרויות הכלכליות לאפשר לך מורים פרטיים או מסגרות לימודים הטובות ביותר. ובחור מהפריפריה, כי אתה יודע, והכל בכוחות עצמו. איך, מה היית אומר לילד כזה בגיל שלך, אז, ככה, צעיר, שמה, מה היית אומר, מה היום שלך? תעבוד קשה יותר, זו הדרך היחידה להצליח. Okay. זו עבודה קשה, אמונה. Mm -hmm. זה, זה באמת דרך להצליח ב... במציאות שלנו. וואו. כי יש שם הכל, אין, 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 אין באמת מחסור, כאילו. Okay. כל מקום שאתה הולך, אתה תצליח להשיג את מה שאתה צריך. אני mm -hmm. חושב צריך את הגישה הנכונה. וואו. זאת אומרת, לא להתמסכן, לא להתחיל להגיד, mm -hmm. שמע, אני, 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 התחל, אני התחלתי במינוס, אז איך אני יכול להתחרות עם החבר'ה שהם התחילו בפלוס, 30 מה שנקרא? זה לא משנה איפה התחלת, זאת אומרת, אם תשקיע ותעבוד, אתה תגיע. כן. מדהים. אז כיף. כן. אז היום אתה עובד גם עם חבר'ה שהם בסיכון או שלא? אז uh, אני לא עובד בניצנים, לא, זה לא נוער בסיכון, זה נוער פריפריאלי. Mm -hmm. אנחנו באמת עוזרים להם להשתלב לכל עולם הטכנולוגי, mm -hmm. גם בצבא וגם באזרחות. מדהים. ואנחנו מכינים אותם, כאילו, המיונים לבסמך הם מיונים לא כ... הם כאילו מיונים שצריך טיפה לחשוב, אבל mm -hmm. כל אחד יכול להתקבל לבסמך, okay. מסלול אלפא. פשוט צריך רצון, mm. ומה שאנחנו עושים זה אנחנו באים, מסבירים להם את ההיגיון, מביאים, okay. באים אליהם, מביאים להם כלי עזר בשביל להצליח אחרי זה. מה זאת אומרת, תן איזה כלי אחד, יש לך משהו בשבילי? דבר ראשון, להצליח לדבר מול קהל, okay. להצליח להבין תכנות. Mm. התוכנית מחולקת כאילו לכמה שנים, בכל שנה עובדים על משהו אחר בהכרח, בשנה הראשונה עובדים יותר על הפן התכנותי. Okay. בצורה מעמיקה, מלמדים אותם את הבסיס, את mm שפת -hmm. פייתון. אחרי זה בשנה השנייה, הם עדיין עובדים על תכנות בכל השנים, אבל mm -hmm. עושים להם אקתונים, שזה כמו אירועי ענק של תכנות. Wow. כן, והם צריכים להציג את מה שהם תכנתו מול אה, מאות אנשים. Wow, בשנה wow. שלישית עובדים איתם על הפן הצבאי של mm -hmm. מה זה צבא, איך, זה, איך בסמך yeah. עובד. מעניין. Okay. כן. מעולה, בר, תודה רבה רבה, אפשר שתצליח בזה, תודה רבה, להצטיין בכל מה שאתה עושה. אז זהו, יקיריי, ממש לא משנה מאיפה באת, יותר חשוב לאן אתה הולך, אוקיי? אז בואו לא נשכח את זה, ומאיפה שהתחלנו, נשקיע, נעבוד, נאמין שזה אפשרי, לא הלכת, נעשה משהו אחר, תראה, תרכיב מחשב בבית, אבא להם, מה קרה? בסופו של דבר, אולי גם אתה תהיה מצטיין. אז עד כאן להיום, תודה רבה בר שהיית איתנו, תודה רבה לכם, נתראה ונשתמע, בעזרת השם